שלום לכולם, זה סרטון קצר כדי להוקיר תודה לערן בן עזרא, משרד הגירה במיימי, שעזר לי היום, אפריל 2025, לקבל את האזרחות שלי, את הנטורליזיישן, תהליך האור שלקח 6 שנים. לכל אורך הדרך המשרד וערן עזרו לי, תמכו בי, גם כשהיה קשיים, וגרמו לכל התהליך להיות הרבה יותר חלק, הרבה יותר זורם, ובעצם לסיים אותו בצורה הטובה ביותר. אני אזרח אמריקאי מהיום, אז תודה רבה לערן, תודה רבה לצוות שלו, יש לו צוות מדהים עם הרבה סבלנות, מקצוענים אחד. אם אתם שוקלים לעבוד עם משרד הגירה בארצות הברית, שיבוא וייתן לכם את השירות הטוב ביותר, ערן בן עזרא והמשרד שלו זה המקום הנכון. מיכאל אסידו, ג'קסונוויל, פלורידה. תודה לכם.